זה יותר מדי אחריות. תצליח. עכשיו? עדיין לא. עכשיו. עשינו את זה. יש לנו את זה. אני אביא לך כפית יפה, אתה מבודדת. אני אעשה לך אווירון. יואו, היא מלא. את הכל, אין כיור כפרה עליך, אין. לא, בכלל מובן זה אחי. זאת לא כפית. זה כף. כפרה עלייך, נינה, זה כפית. זה נייר טואלט וזה נייר סופג. וזה כף וזה כפית. דוד, איך אתה מרגיש? תדבר אלינו. מה, ממש קשוח, דוד. כן? אוקיי, זה אומר הכל. כן? בוא משחק. אין לי בעיה, אבל התערבות. טוב, אני ולידור בהתערבות חדשה, אנחנו עושים עכשיו משחק סנוקר והמפסיד. מה המפסיד צריך לעשות לידור? לשפוך על עצמו שמן ולשיר נרלי. המפסיד יצטרך להיכנס למקלחת, לשפוך על עצמו בקבוק שמן שלם. זה בעצם? ולשיר את השיר נרלי, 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 דקי. אני אעדכן אתכם בכדור השחור. זה הרבה יותר כיף אם הייתי מצלם את כל התהליך. הכל יכול לקרות, אני עוד יכול לפספס את זה. איפה לידור? אתה יכול לשפוך על עצמך שמן גם שם. אני מכין את עצמי נפשית. כן, לידור בסרטון מוטיבציה עם עצמו. אתה יכול לעשות את זה. זה רק שמן. אני לא שניצל. יואו, זה הדבר הכי דוחה שעשיתי בחיים שלי. נשבע לך, אני מרגיש מופלטה. שיר, שיר, הוא הולך לשיר. אה, נכון, נכון. נרלי, נרלי, נרלי דקיק בחתויה. זה עשה לי סטירות, כל המקלחת. איזה סבו עליי! מה זה תבלין הזה? זה היה תבלין לשווארמה. אתה הולכת לשלם על זה! יואו, איזה שמן שנדבר! דברת את כל השווארמה, אני פשוט! עכשיו רק נשאר לנו להתארגן ולטוס למדריד. Todos están pendiente a ti Pero tú puesta pa' mí Haciendo que me odien más Porque todos te quieren probar Lo que no saben es que no Te creas que va de cualquiera Y todos te quieren probar Lo que no saben es que hoy Yo te voy a buscar חברים, אנחנו נמצאים פה עם Magic Sing, הוא מאוד מוכר בטיקטוק ובכל הפלטפורמות שלו, ועכשיו יעשה קסם ללידור. What's up guys, Magic Sing here. I have these Euro Million tickets here. I found an amazing thing you can do with the tickets. Watch this, look. One, two, three. You can change all that. Take it. Right hand face up. No penises here tonight. I was literally just going to say that. Okay. Press on the X once. Yeah. And we're sliding. Do the side and then pinch it off your skin. Look. Okay, okay. Show the camera. Cool. But look at the X. We're going to take this and just throw it there. Have a look inside now. We're sorted for everyone. Lidor is in the ambatia. Let's see what Shlomo is. Lidor! Die up, f***ing! No, but I'm going to go! I'm going to do this. No! Oh, now it's better. Die, no! אבל כיף לי, די, די, למה, אבל? לא, לא, אני עוזר לך, רגע. די, נו! תירגע, די. תירגע. זה אמבט, אתה רוצה את פנקי, נכון? יואו. יואו, אחי, זה מגניב. אבל למה? די, נו, תן לי ליהנות. נשבע שאני עושה לך בלילה גל החפס. אחי, משבע אתה עושה אמבטיה. גל החפס אני עושה לך. למה אתה מסתכל על הדשא, המוזר? תפסיק להסתכל להדשה. לידור עדיין לא רגיל לבלוגים, אוה מיי גאד. אז הגענו לאולם הקולנוע בשביל לצפות בסרט וגילינו שסוני דאגו לערוך סרטון מגניב שמציג את כל היוצרים הנמצאים באולם. אחרי שהם הציגו את כולם זכינו סוף סוף לצפות בסרט שאגב היה מטורף. ולקינוח הם לקחו אותנו לחדר בריחה שהם הכינו במיוחד בשביל הסרט. טוב, תקשיבו לי טוב, זה אסקייפ רום הכי גדול שיצא לי לראות. כמו שאתם רואים, זה לא חדר בריחה רגיל. המקום הזה פשוט ענק, הם בנו את זה בדיוק לפי הסרט ולפי השלבים שעוברים בסרט. יש פה ממש תפאורה, תאורה וכל מה שצריך. בשביל לתת לך את החוויה האידיאלית. סתם,
הפעם זה רק אני בוויס אובר. קודם כל אני חייב להגיד שהסופה שזה במדריד היה חוויה. תרבות חדשה, מאכלים חדשים ויוצרים מדהימים, וזה נותן לי המון השראה ואני אוהב השראה. תודה רבה לסוני על האירוח, אתם קניתם אותי, אני זורק את האקסבוקס וקונה פלייסטיישן. דבר שני, הסרט אסקייפ רום הוא אחלה של סרט. מעניין ועשוי טוב והוא מותח, וזה מה שהוא צריך לעשות. כל מי שמכיר את הסרטים הקוביה והמסור, אפשר לומר שהוא השילוב של שניהם, ואני מאוד אהבתי, ממליץ בחום. הוא מגיע ב-31 לחודש, כאן לישראל, אז כל מי שאוהב את הז'אנר, מותחן פסיכולוגי, בבקשה. יש לך סרט. שאלה אותה נק למה לבני, מה? תודה רבה שאת צופה, תירשמו כמנו, יתפלו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בפלוג הבא, חברים, לאהבתכם.